רבותיי, בואו ונבין, יש לנו מתנה. יותר מששמרו ישראל על השבת, שמרה שבת על ישראל. אתם יודעים, החפץ חיים עליו השלום היה אומר, יהודי שחס ושלום נמצא בצרה, אתם יודעים, החפץ חיים עליו השלום, רבנו מישראל מאיר הכהן מרדין, הכהן הגדול מאחר, הצדיק הגדול הזה, הוא היה מאוד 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 מתמיד עצום בתורה, וירש שמיים מפחיד, מפחיד. והוא היה מאוד מאוד מזהיר הרבה על השבת. והוא היה אומר ככה, הוא היה מתפלל הרבה, אנשים היו באים אליו לתפילות, כל תפילה שלו זה היה פלא פלאות, ניסים ונפלאות היורים, חולים, מניינים, יולדות, אישה, קוראת על המשבר, זה לא כמו היום, אז היה יותר מסובך. נשים יולדות, הרבה היו מתים בר מינן, מתות בלידה. אז באים אליו הרב, מקשה לילד, מצב סכנה, הרב! החפץ חיים רבותיי עולה למעלה, סוגר את הדלת ובוכה, בוכה, היו שומעים אותו בוכה, בוכה ומתפלל, והיה ידוע, הוא חוזרים, הרב, הכל בסדר. תפילה שלו, בכי של החפץ חיים, מה ואמינה. והיה ידוע, שמישהו היה חולה מסוכן, החפץ חיים היה אומר ככה, אם יש פה מישהו שמוכן לקבל קבלה לשבת בשביל החולה הזה, אני מבטיח שהוא יהיה בריא. כי אין קבלה כקבלה לשבת בשביל להבריא את החולה או בשביל ישועה. תקשיבו טוב. רבותיי, זה בדוק ומנוסה, זה דברים ברורים. אין בזה ספק בכלל. שבת היא מלזעוק ורפואה קרובה לבוא. תכניס לראש שלך. בואי נה, אני צריך לקראת שבת לרקוד. תרקוד, הגיע השבת, המלכה באה אלינו הביתה, המלך בא לבקר. אני שמח, ריבונו של עולם, שזכיתי להיות יהודי. הקדוש ברוך הוא מכוון לך את הצעדים כל השבוע, מפרנס אותך וזן אותך. נגיע לך יום אחד בשבוע, תן לי, וזה לא לי, זה בשבילך, אתה לא עושה לי טובה. שמור אותו, שמור אותו בן אדם, שמור את היום הזה בקדושה. אל תחלל אותו, כי כל המחלל את השבת כמודה בעבודה זרה, ככופר בכל התורה כולה. וחס ושלום המחלל שבת דינו כגוי לכל דבריו, יינו יין נסך, שחיטתו נבלה, אפילו ישחת. הוא יודע את כל ההלכות, הוא יש לו פאות כאלה. הוא חרדי, היום הוא החליט להיות חילוני. הוא יודע את כל ההלכות, הוא שוחט של הרב מחפוד, הוא שוחט של מי שאתה רוצה, הכי טוב בארץ. הוא שוחט הכי טוב, הוא החליט לחלל שבת, הוא התחיל לחלל שבת, הוא שוחט, זה שחיטה נבלה, אסור לאכול. הוא שחט עם סכין הכי טובה בעולם. הכל בסדר, שחיטה מעולה, הוא בירך. הברכה שלו ברכה לבטלה, והשחיטה שלו זה נבלה. למה? כי הוא מחלל שבת, וזה דין שכמו שגוי שחט. יינו יין נסך, הוא מוזג יין, אסור לשתות את היין הזה. יש בעיות גדולות בליל הסדר. אנשים יושבים משפחות חילוניות, הוא מוזג יין, אתה בצרה. יותר מזה, אני אגיד לכם, בהלכה כתוב שאפילו מזג יין לעצמו, אסור לו לשתות את זה, כי הוא שותה עכשיו יין נסך. אתם שומעים את הבדיחה? אתה שותה יין נסך. בואי נדע, מה הולך כאן? אלו, אתה מחלל שבת, אתה פגעת בציפור נפשו של הבורא יתברך. אתה לא מודה בחידוש העולם, אתה לא מאמין שבורא עולם ברא עולמו בשישה ימים בשבת בשביעי. אתה כעובד עבודה זרה.